עומד להיפתח המשחק החתרני ביותר של הרסל שנודע עד כה. אני מאחל לכולם הצלחה and let the best men and women win. הבהרה קטנה, אחת המשימות מתייחסת למארגן הדגול והנחשק. אני לא אגיד לכם עכשיו מה תגלו עוד מעט. צריך לזכור שאני הוא המארגן הדגול והנחשק. הוא בהגיע. צריך כוח לאהוב, אז תן לי לכוון אתכם למקום טוב. תן לי לכוון אתכם למקום טוב, כי תן לי לכוון אתכם למקום טוב. סיפור על ילד רחוב שלא למד לאהוב, אז תן לי לכוון אתכם למקום טוב. תן לי לכוון אתכם למקום טוב, כי תן לי לכוון אתכם למקום טוב. אז קח אותך לדוגמה, מסתובב מחפש חבר'ה מסביב, פרצוף כועס, רק מגיע ניידת וכולם בורחים כמו ארנבים שמפחדים להתאפס. שלום. יש לי הצעה. יש לנו בחור מקסים, אוקיי? בגילכם, לא בגילנו. כן, כן. הוא ניהל את כל האירוע הזה שאתם רואים פה. מה זה האירוע הזה? הוא בחור קריזמטי. זה שילוב. אוקיי? כזה למצוא לו אישה. לא, אבל זה כאילו המטרה של זה זה לשלב בין ילדים... בן נוער ובגרות. בן נוער הוא כאילו... אוקיי, אז כמה שאנחנו צריכים, זה בחור מאוד קריזמטי, יפה תואר. הוא ארגן את מה שאנחנו עושים פה, אנחנו צריכים לארגן לו בליינד דייט. מה אתם צריכים? בליינד דייט. מספר טלפון, זה כל מה שאנחנו מבקשים לבחור. תראה את הבחור. אה? להראות את הבחור. מה, אתם תוספים מספרי טלפונים ברחוב? לא, לא, מספר אחד אנחנו צריכים, אנחנו מחפשים אישה מיוחדת. הוא רוצה... בואי נגיד, אני. ואיך הוא ידע שזאת אחת? גדול יותר. יש לו תחושה. זה בליינד דייט. הוא קרח, אבל לא קרח במובן הלא יפה, קרח במובן... כן, החזק והסקסי. איך אתם מכירים אותו? אה? איך אתם מכירים אותו? שמי, הוא ארגן את כל העניין הזה של הארגונים והארגוניישן ו... אני לא מבינה מה זה... הוא קריזמטי, הוא קריזמטי. ילדים עושים הורים, כי כאילו... מי שתיתן את המספר והוא... מספר טלפון יהפוך אותו, זה יציל אותו מסרטן. כן. אוקיי, באמת. זה לא יפה להתבדח על דברים כאלה. משפעת. לא, נשמה רגע. טוב, אני אעזור לך להתחיל. לא, אני לא יכולה. 0-5. לא, אני, יש לי חבר. בעל פה, מספר בעל פה, מספר כלשהו בעל פה. מה? לא, מה פתאום? מספר של חברה שלך, ומאוד הייתה רוצה להכיר. ניסינו. שלום. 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 אפשר לדבר? סלוביוס. אנחנו מכירים איזה בחור, נורא נחמד. שמחפש את האחת כבר הרבה זמן ולא מוצא. אז הוא שכר את שירותינו. כן, הוא בחור קריזמטי, הוא מדהים. חתיך. אוקיי, באמת, הוא גבוה, הוא יפה, יפה, הוא יפה תואר. וכל מה שהוא רוצה זה למצוא אהבה בכם. זה הכל. צ'אנס אחד. אז נשמח... כמה הוא? 30. תגיד לכם. לא 30. מה? 28 עד 30. כן. איך אתה צריך לפתוח את זה? כאילו, זה יכול להיות הצ'אנס, אוקיי? זה יכול להיות האחד והאחד. אני חבר, אני יודעת. יש חבר? כן, הוא מאוד פתוח וליברל. אז מספר טלפון של חברה, שאתה יודע שיהיה לי. את נאה מאוד, באמת. אני אשמח למספר טלפון בשביל הבחור הזה.